שלנו, אנחנו בסרטון חדש של משחק. בפרק הקודם לא אמרתי את השם, אז אם אתם רוצים, יש את זה בסטים או באפי גיימס, Jurassic World Evolution 3. עוד מעט עומד לי, לא 3, Evolution 2, ועוד מעט יהיה גם Evolution 3. תכתבו לי בתגובות איזה דינוזאורים אתם רוצים שאני אעשה בקרב, ואני אעשה לכם בתגובות. היום אני אעשה קרב לא ממש גדול, אבל משהו קטן. בואו נתחיל. הדינוזאורים בסרטונים אחרים הם מהרחבות, נגיד אם אני אלך הגיגטוזאורוס הוא מיוחד שיכול לקבל רק מהרחבות. אתם יכולים לבדוק באתר שלי כדי לראות את כל ההרחבות. אני לא עומד להרחיב בנושא הזה. אוקיי, היום אני עכשיו גולל ומעביר על כל הדינוזאורים שיש פה. אז אם אתם רואים דינוזאור שהייתם רוצים ביניהם קרב, תחפשו את השם, תכתבו לי את השם שלו רק באחד. 5 זה בכל מיני. אנחנו רוצים אחד או יותר מזה כדי שלא יהיה לנו אוקיי, יש לנו אפשר לשים אותו גם מהרחבה ונשים גם נשים איתו את הפיירורפטור. פיירורפטור הוא, אם אני לא יודעת, דינוזאורים קצת יותר גדולים, הם עושים משהו מגניב והם נלחמים בקבוצה, ולא רק
אלה לא דינוזאורים כמו ספורטיוס רקס, שממש ממש ממש כאילו כל כך צדים לכיף. יותר נלחמים בהגנה, ואם הם רעבים הם יפסידו גם בשביל זה, אבל סביר לנו. אני כן אשים פה אזור האכילה, אני אחווה אותו. אם כשאחד מהם ינצח, אני אפתח את האזור האכילה מחדש. כי אנחנו נלך לפיירורפטור הראשון נראה כמה זמן ייקח לו עד שהוא יהיה. אז אני אחזור אליכם שיהיה פה משהו מעניין. אוקיי, חזרנו, והדינוזאורים הפיירורפטורים קפצו על הקרנוטאורוס, כמו שאמרתי. הם רעבים, אז הם כרגע מנסים לצוד אותו. ובסוף מסתבר שקרנוטאורוס ניצח אותם. הוא אכל את הפיירורפטור השני, כי זה לא היה. עכשיו בואו נשים את דינוזאור יותר חזק, כמו שני הטרוצרפטורים, או שכדאי לי בכלל שתי, יודעים מה? שתי רפטורים. אני רוצה לבדוק, פה אני יכול לבדוק סקינים מהסדרות, שזה מגניב. אני הולך לבחור בסקין של בלו, אם אתם מכירים. נחזק גם בהגנה, ואת זה טוב, אז אני אשים שתי רפטורים, זה וזה. ונבדוק מי מנצח. קרנוטאורוס. טוב, אז אני אחזור אליכם משהו מעניין. אוקיי, ונראה שהרפטורים מהר מאוד לא הצליח. אוי, זה אחד הרפטורים. טוב, אני רוצה לבדוק כמה זמן ייקח. מעניין, אם הרפטור ינצח. או שכדאי לי אפילו לשחרר עוד דינוזאור. עכשיו, רק אומר, אין לי שמץ מדעית, אם יהיה לחלק מהדינוזאורים נוצות, לא נוצות, אז לא קשור אליי. בוא נבחר בזה, אם אני לא טועה, איזה סוג של כמובן נחזק אותו, כי אנחנו עכשיו הרפטור כנראה לא תשרוד, הקרנוטאורוס מתרחב והיא לא יכולה להוריד אחד לבד. אז אני רוצה אם נפתיר את זה. ונבדוק מה קודם בסוף לבלבושים. הטירקס, הרפטור או הקרנוטאורוס.
דינוזאורים מנצחים הרבה פעמים במהירות. אז זה מעלה את לפעמים הם כאילו סתם מראים את הקרב, יעשו קרב, אוקיי, יש סיכוי שזה קרב, אוקיי, זה קרב, ונראה לי שתהיה לזה כמובן נצח. ואם שמתם לב, יש לו שערות קטנטנות כאלה ועל הגב. יש עוד כמה דינוזאורים שכמובן יודעים על זה, אבל הם אולי לפרקים הבאים. ושמתי לב שהרבה מהדינוזאורים מעורבים. דינוזאור באוויר. טירקס זה בואו נבדוק מה קרה עם הרפטור. הרפטור, עוד מעט אתם תראו אותו הולך לקרנוטאורוס ממנו. בואו נעבור דקה לרפטור שמחפש אוכל, כאילו שיש לנו מול החלטות, אבל זה לא וואו. הרבה פעמים בהליקופטר, אבל כנראה שזה הנה הסירות, אם אתם רואים שום דינוזאור לא יכול מה שאני ראיתי. אם אתם אבל כן רוצים לייצר גדר, אבל ששום דינוזאור לא יכול לקרות, וגם עם פיצות ובלי הרחבות, אתם יכולים לקחת אחת מהלקונות את האזור. רגע, ככה השטח פה הוא לא יכול לצאת ממנו, מה שעשינו שם. אפילו שזה פחות משהו טוב, כאילו לא הייתי שם אותו לרוב הדינוזאורים, זה משהו יותר לדינוזאורים היברידיים, או נגיד טירקס, אם אתם במצב של יכולים לברוח, וזה גם די מסוכן בצדק.